אני אומר לכם, תשמעו, אני לא יודע, זה היה לפני המון שנים. יש בקהל אברמוב, דרך אגב? אין אף אברמוב. כי החבר שלי עדיין גר באותו מקום, עם אשתו, זה הבית של ההורים, ועם הילד שלו, ויש שם בחורה יפהפייה בת 22 חדשה, אם הוא רוצה, חבל, אם הוא עדיין פעיל, אני לא יודע, בכל זאת עברו 30 שנה. זהו, אז מה יותר טבעי אחרי הסיפור הזה מאשר לשמוע את השיר? השוטר? על השוטר אז אולי. Es